אנחנו מתחם של סוויטות הרבה יותר טוב מבית מלון. כל הזמן שואלים אותי את השאלה הזאת, אנחנו הרבה יותר טובים מבית מלון. אנחנו מתחם של סוויטות יוקרה, עם צוות שנמצא כאן במתחם לתת את השירות הכי אישי שיכול להיות. קניון מול הים, ממש כאן בפינה. הטיילת צמודה, מרכז תיירות צמוד. המיקום הכי טוב שיכול להיות באילת, ויש לכם פה הכל. יש פה בריכה עם שטח מדהים, והיא אפילו מחוממת בחורף. יש לנו בריכה, יש חדר כושר, יש לובי דיירים מפואר, יש שמירה 24/7, יש בית כנסת, יש מרחבים מוגנים בכל קומה. יותר טוב מזה, יש לנו בכל סוויטה מטבח מאובזר, ואם ממש בא לך להתפנק, יש פה ממש למטה בתי קפה ומסעדות. ממש לא. כל המטבחים מאובזרים עד רמת הקולפן, פומפייה, קרשי חיתוך, סכינים, כל מה שאת צריכה יש לך כאן. ומכונת קפה.